טל פרידמן והחתולים השמנים. ראש על הקורסה, גוף על הרצפה, כוס חצי ריקה, חרחור בנשימה, רוב הבקבוק נגמר, החדר זז חרחר, יש אור מאוד חלש, מוטל עלוב מוטש, לא זז כולי חולשה, חור בקבע נטושה. פותח מוות נכנס ומתקרב מזמין מאוסס. פותח מוות נכנס ומתקרב מזמין מאוסס. עולות שהם מתקרבים לוחש להם הם לא עונים, הורים צורבים, מר חמוץ, פיצוץ בפנים. מנסה לקום עכשיו, נשאר לשכב, נשאר לשכב. אולי יקרה הנס ומישהו ייכנס. איך הגעתי למצב כזה? בלי לזוז ולפתוח את הפה. עודם